בפרשת שבוע, פרשת שמיני. מדובר על היום השמיני למילואים, דהיינו. כשם הפרשה שמיני, על שמה זה שמיני למילואים, מה זה ימי המילואים? כשבני ישראל בנו את המשכן בהיותם במדבר, זה היה במקום הבית מקדש. בארץ ישראל היה להם בהר הבית בית המקדש, אבל במדבר היה במקום זה משכן. שם היה השראת שכינה. אז כשגמרו לבנות אותו, היה חנכו אותו 7 ימים שימי המילואים ועוד יום שמיני. היה 8 ימים שהם היו ימי המילואים. והם היו מחולקים ב8 ימים האלו 2 קבוצות. קבוצה אחת, 7 ימים הראשונים, וקבוצה השנייה, היום השמיני. ב7 ימים הראשונים, מי שעבד את העבודות של הבית, של המשכן, עבודות הקורבנות, זה היה משה רבנו. ביום השמיני, אז אהרון עבד. אז זה החינוך לעבודה שתמיד בדרך כלל משם ועלה, אהרון ובניו עבדו, כי הם היו הכהנים. משה היה לוי, אבל באותם 7 ימים הראשונים, אז משה שימש ככהן. אז ביום השמיני אומר משה רבנו לאהרון ולעם ישראל, נקרא בלי נדר בפרשה, ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, וכו'. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא עליכם כבוד אדוני. היה צריך להיות ביום הזה התגלות אלוקית. אז היה הכנות להתגלות האלוקית, כמה עבודות של בית המקדש, כמה קורבנות שצריכים להקריב. אז כתוב בהמשך הפסוקים שהם עשו את כל הקורבנות האלו שהיה צריך לעשות, ואז מה בסוף היה? ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד. ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד אדוני אל כל העם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. היה התגלות אלוקית שהתבטאה בשני דברים. האחד, יצא אש מהשמיים וירדה אל המזבח ואכלה את הקורבנות. בדרך כלל מביאים אש, מביאים עצים, מביאים אש, שבני אדם מביאים את האש. אבל פה היה התגלות אלוקית, ירדה אש מהשמיים. וזה היה התגלות אלוקית. אבל יחד עם זה גם היה הערה אלוקית בנשמות שלהם. אבל הדבר הגשמי שניתן לראות אותו בעיניים מתוך ההתגלות האלוקית, לפעמים כשיש התגלות אלוקית יש לזה גם ביטוי גשמי. הביטוי הגשמי היה שירד אש מהשמיים ותצא אש מלפני השם, וירדה אל המזבח ואכלה את הקורבנות. ואז וירא כל העם וירונו, ירון מלשון שמחה, לרנן מלשון שמחה, ויפלו על פניהם. הזכרנו לפני שבועות אחדים דבר דומה לזה. מספר מלכים א' פרק י"ח, שבזמן שבני ישראל היו במצב רוחני קשה בימי אחאב, אחאב היה מלך רשע, אשתו הייתה איזבל, ככה היה שמה, והם החטיאו את העם בעבודה זרה, ואליהו הנביא בא להחזיר את העם בתשובה. אז כתוב שמה שאיך הוא החזיר אותם בתשובה? על ידי שהוא עשה נס שירדה אש מהשמיים. כך הוא החזיר אותם בתשובה. וגם שם כתוב שהם נפלו על פניהם. אנחנו יודעים שיש תפילה שנקראת קבלת עול מלכות שמיים. אומרים את זה בכל מיני הזדמנויות. אחד מהם ביום הכיפורים, בסיום התפילות של היום, בסיום תפילת נעילה לפני תפילת ערבית של מוצאי כיפור, אז אומרים קבלת עול מלכות שמיים, ואומרים בין השאר בזה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ו... אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אז הדבר הזה, בשעת קבלת עול מלכות שמיים, לומר, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, זה לקוח מספר מלכים א' פרק י"ח בסיפור עם אליהו הנביא. מה היה שם? עם ישראל, חלק גדול מעם ישראל, לא כולם כמובן, אבל חלק גדול, נכשלו בעבודה זרה. היה עבודה זרה אחת שנקראת הבעל, ועבודה זרה אחת שנקראת האשרה. ואז אליהו הנביא החליט לשים סוף לכל השטויות האלו. ואז הוא נפגש עם המלך אחאב, ואמר לו, ואתה, אני קורא בלי נדר בספר מלכים א' פרק י"ח, מפסוק י"ט והלאה, ואתה שלח קבוץ אליי את כל ישראל אל הר הכרמל, ואת נביאי הבעל 450, ונביאי אשר 400 אוכלי שולחן איזבל, וישלח אחאב בכל בני ישראל ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל.
ויגש אליהו, זה אליהו הנביא, ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני האלוהים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו, ולא ענו העם אותו דבר, הם לא ידעו מה לענות לו. ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא לאדוני לבדי, ונביא הבעל 450 איש, ואז הוא הציע להם, ויתנו לנו שניים פרים, ויבחרו להם הפר אחד, וינתחו וישימו על העצים, ואש לא ישימו. ואני אעשה את הפר אחד ונתתי על העצים, ואש לא אשים. וקראתם בשם אלוהיכם, ואני אקרא בשם אדוני. והיה האלוהים אשר יענה באש, הוא האלוהים. ויען כל העם, ואמרו, טוב הדבר. ואז נביא הבעל לקחו, הביאו קורבן, שחטו את הקורבן, שמו אותה למזבח, ואין שום, אין קול ואין עונה. כך לשון, יש ביטוי, אין קול ואין עונה, זה לקוח מכאן, שכתוב שנביאה הבעל, ויקחו את הפר שנתן להם, ויעשו, ויקרו בשם, ויקרו בשם הבעל, מהבוקר ועד הצהריים, למור הבעל עננו, ואין קול ואין עונה, שום דבר. ואז אליהו הנביא ניגש לעשות את עבודת השם. אז כתוב כאן כך, אני כבר קראנו לפני כמה שבועות, אבל זה מאוד חשובים, אני קורא אותם שוב בלי נדר. ויאמר אליהו לכל העם גשו אליי, ויגשו כל העם אליו, וירפא את מזבח אדוני הארוס. ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב אשר היה דבר אדוני אליו לאמור, ישראל יהיה שמך. ויבנה את האבנים מזבח בשם אדוני, ויעש תעלה כבית צעתיים זרע סביב למזבח. ויערוך את העצים, וינתח את הפר ויעשם על העצים. ויאמר מילאו 4 קדים מים, ויצקו על העולה ועל העצים. ויאמר שנו וישנו, ויאמר שלשו וישלשו, שמו שוב ושוב את מילאו 4 קדים מים ושוב שפכו. וילכו המים סביב למזבח וגם את התעלה מילא מים. והיא בעלות המנחה, הגיע הזמן של תפילת מנחה. והיא בעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר, אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל, ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ענני אדוני, ענני, וידוע העם הזה כי אתה אדוני האלוהים, ואתה הסיבות את דיבם אחורנית, ותיפול אש אדוני, ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים ואת האפר ואת המים אשר בתה להליכך היד, אש מהשמיים, ואכלה את הקורבנות. ואז ויער כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. זה היה הכוח של אליהו הנביא לעשות כזה נס, והיה בטוח שיהיה הנס כשהוא הביא אותם לשם, זה היה, כי הוא היה בטוח שיהיה הנס. את הכוח של זה מאותו מעמד שהיה אצל משה רבנו. אליהו הנביא אומר הזוהר, זה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שהוא היה תלמיד של משה רבנו. ובפרשת שמיני כאן ראינו בפרשת שבוע, שכך עשה גם משה רבנו. משה נכנס להתפלל, ואז ירד במשכן, ואז ירדה אש מהשמיים. וירונו, ויר כל העם וירונו ויפלו על פניהם. למה ההתגלות האלוקית מתגלית בצורה של אש? מה הסיבה? מה זה בא ללמד אותנו? אנחנו מוצאים את זה בעוד כמה וכמה מקומות, שהיה התגלות אלוקית בצורה של אש. במעמד הר סיני, בפרשת יתרו, גם כן כתוב שבשעת ההתגלות האלוקית של מתן תורה, היה שם אש גדולה. כתוב שם בפרשת יתרו פרק י"ט פסוק י"ח, והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש, ויעל השנו כשן הכבשן והחרד כל ההר מאוד. וזה מוזכר שוב פעם. בהמשך,
בפרק כף פסוק נתוו, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת הר השן, וירע העם וינו ויעמדו מרחוק. והתורה מתארת את זה שוב בפרשת ואת חנן, מעמד הר סיני כתוב בתורה פעמיים, גם בפרשת יתרו וגם בפרשת ואת חנן. אז כתוב שם בפרשת ואת חנן, כמה הרבה פעמים פרשת ואת חנן, ועקב זה היה עם האש, מן השמיים, כתוב שם בפרק ד' פסוק ל"ו, מן השמיים השמיעך את קולו ליסרקה, ועל הארץ הרחה את אישו הגדולה, ודבריו שמעת מתוך האש, זה האש גדולה, ועל הארץ הרחה את אישו הגדולה, ודבריו שמעת מתוך האש. בהמשך כתוב, ההר בוער באש עד לב השמיים. זה האש גדולה מאוד. והתורה חוזרת עוד ואומרת את זה גם בפרשת וזאת הברכה. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. ויאמר אדוני מסיני בא וזרח מסעיר למו. הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש. ממינו אש דת למו. מה זה ממינו אש דת למו? אומר אונקלוס. מתוך האש נתן לנו את התורה. גם בספר מלכים, כששלמה המלך בנה את בית המקדש, אז גם כן היה התגלות אלוקית. והיא בצאת הכהנים מן הקודש, והענן מלא את בית אדוני, ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית אדוני. אז שם ההתגלות האלוקית התבטאה בענן וערפל. אז אמר שלמה, אדוני אמר לשכון בערפל, בנו בניתי בית זבול לך מכל נשבתך עולמים. מה הסיבה שהתגלות אלוקית נראית על ידי אש, על ידי ענן? זה בא ללמד אותנו כזה דבר. אש, אם נשים את האש על המשקל, כמה זה שוקל? אפס. אם נזרוק אבן לתוך האש, האש לא חוסמת את האבן, האבן הולכת. ובכל אופן האש זה משהו חזק מאוד. דברים חזק, בניינים שלמים האש יכולה, בניינים מעץ, בניינים שלמים האש יכולה לחלות, לבער מהעולם. מה זה מלמד אותנו? לא כל דבר נמדד לפי המשקל שלו ולפי החוזק הגשמי שלו, מה הוא חוסם. יש דבר שהוא לא שוקל כלום והוא לא חוסם שום דבר, ובכל אופן הוא יותר חזק מהכל, וזה האש. זה בא ללמד אותנו שגם הערה רוחנית, גם אם היא לא נשקלת, גם אם היא לא נמדדת, אבל העוצמה שלה, הכוח שלה הוא יותר מהכל. כשאדם מכוון את ליבו ואת דעתו אל השם יתברך, באותה השעה נוצר עוצמה רוחנית של חיבור של הנשמה להשם יתברך. יש אנשים שלא מחשיבים את זה. למה? הם לא יכולים למשש את זה. הם לא יכולים לשקול את זה. כל מה שלא נשקל וממששים אותו בעיניהם הוא שום דבר. אז באה התורה אומרת לנו, לא, זה כמו האש. האש גם כן לא נשקלת, לא חוסמת. אי אפשר להיכנס באש, אבל אם זורקים משהו, הוא לא נעצר באש. האש לא עוצרת אותו. ואף על פי כן העוצמה שלה, מיותר לדבר עליה. כך העוצמה הרוחנית שהאדם זוכה על ידי הקשר עם השם יתברך, זה עוצמה אמיתית, זה מציאות, זה לא רק מחשבה. אומר האור החיים על התורה, בפירושו לפרשת אחרי מות, כשהאדם מדביק את נשמתו בהשם, באור רוחני, מציאותי, קיים, חדש, שלא היה בו קודם, ונכנס לתוכו, כמו שהנשמה היא מציאותית, היא מציאות קיימת. נכון שאי אפשר לשקול את הנשמה, אבל ההבדל בין אדם חי לאדם מת זה רק הנשמה, הנשמה זה הכל. אומר אור החיים, כשאדם מדביק חזק את מחשבתו בהשם יתברך, הוא מקבל עוד נשמה חדשה שלא הייתה לו קודם. נשמה יותר גבוהה מהנשמה הקודמת. וזה קשור לפרשת שבוע, פרשת שמיני. כתוב בפרשה מקרה מאוד מצער. כתוב בזוהר שמי שבוכה על זה, אז זה מציל אותו מהרבה צרות. מה המקרה? בשעת חנוכת המשכן, ביום השמיני למילואים, כתוב, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו
איש מחתתו ויתנו בהן אש, וישימו עליה כתורת, ויקריבו לפני אדוני אש זרה, אשר לא ציווה אותם, ותצא אש מלפני אדוני ותאכל אותם, וימותו לפני אדוני. נדב ואביהו היו צדיקים גדולים מאוד. צדיקים גדולים מאוד הם היו. הם היו בנים של אהרון הכהן. הבנים היותר מבוגרים. היה לאהרון הכהן ארבעה בנים. נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר. ובשעת חנוכת המשכן נפטרו נדב ואביהו. אומר האור החיים על התורה בפרשת אחרי מות. איך היה הצורה שהם נפטרו? אומר, הם הדביקו את עצמם בדבקות חזקה מאוד להשם יתברך, ועל ידי זה הם קיבלו נשמה חדשה חזקה מאוד, וקיבלו עוד ועוד, עד שזה הגיע לעוצמות של נשמה, שהגוף הגשמי לא יכול לסבול את זה. ואז עמדו בפניהם שני ברירות. הברירה האחת, להוציא את הנשמה החדשה שהם קיבלו על ידי הדבקות מתוך הנשמה הישנה, ולהחזיר את הנשמה החדשה הגבוהה לשורשה העליון בשמיים. זה ברירה אחת. ברירה שנייה, להפריד את הנשמה הראשונה שהייתה להם תמיד מהגוף, דהיינו למות, והנשמה הראשונה והנשמה השנייה התחברו, יישארו מחוברים כל הזמן. ומעדיפו את האפשרות השנייה להיפטר מן העולם, כדי שלא תחלש להם הדבקות. זו דרגה עצומה מאוד מאוד. אומר על זה האור החיים, נקרא בלי נדר את הלשון שלו. בספר דברי יעקב פרקי מחשבה, בחוברת הרביעית בפרק השני, מועתק הלשון של האור החיים עם הסברים. הספר נמצא גם ברשת, אפשר משם גם בחיפוש למצוא את הספר. ספר דברי יעקב פרקי מחשבה, מחולק כך ספר לחוברות. יש מהדורות של 10 חוברות, יש מהדורות של 12 חוברות, בחוברת הרביעית, בפרק השני. אומר האור החיים, אני קורא בלי נדר את לשונו של האור החיים, כדאי מאוד להקשיב, מי שיזדמן לו לראות את זה בפנים, או באור החיים, או דברי יעקב פרקי המחשבה, מאוד כדאי לחזור על זה מפעם לפעם. היו צדיקים בדורות הקודמים, אני מדבר ב-200 שנים האחרונות, לפני כ-200 שנה, שהיו צדיקים גדולים, בעלי מופתים, אדמו"רים גדולים שהיו עושים ניסים ונפלאות, שהם היו משתדלים ללמוד כמעט כל יום את הקטע הזה באור החיים. כי הם, יש, בקטע הזה באור החיים יש משהו רוחני על טבעי, שמי שלומד אותו הרבה יכול להתקרב, לקבל קצת דרגות רוחניות על טבעיות. אחת מהסגולות הגדולות לקבל כוחות על טבעיים, זה להיות רגיל בלימוד הקטע הזה באור החיים, שתכף בלי נדר נלמד את הקטע הזה. אומר האור החיים, דיבר השם יתברך למשה רבנו את דרך הפטירה שבה נפטרו נדב ואביהו. כתוב בפסוק בתחילת פרשת אחרי מות, פרק ד' פסוק א', וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. אגב, אומר הזוהר הקדוש, שחשוב מאוד שקוראים את הפסוק הזה או פסוקים אחרים על נדב ואביהו, להצטער על הפטירה שהם נפטרו. אפילו זה היה פטירה מתוך דבקות, בכל אופן להצטער על זה צער גדול. כי זה היה הפסד גדול לכל העולמות הפטירה שלהם. ואומר הזוהר שאם האדם מצטער על זה, אז האדם זוכה לשמירה עליונה מאוד גדולה. נחזור לענייננו בלי נדר לדברי האור החיים. אומר האור החיים שהשם יתברך הסביר למשה רבנו את הצורה שבה הם נפטרו, ואיך הוא הסביר לו את זה. כשהשם אמר למשה רבנו, אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. מכוח הקרבת השם, הדבקות החזקה גרמה להם את הפטירה. צריך להדגיש שאדם לא יפחד להדביק את מחשבה בהשם לשם הוא ייפטר, כי זה מדובר על עוצמות שבימינו אי אפשר להגיע אליהם. יש איזו דרגה יותר מנבואה, גם נבואה בימינו אי אפשר להגיע. מבואר בגמרא במסכת סוטה דף ת', מסכת יומא דף ת' עמוד ב', במסכת סוטה דף ממחה עמוד ב', במסכת סנדרין דף י"א עמוד א', שחגי, זכריה ומלאכי, מספר תרי עשר, זה האחרונים חגי, זכריה ומלאכי, הם היו הנביאים האחרונים. מתי הנבואה תחזור לנו, אומר הסמג, סמג זה ראשי תיבות ספר מצוות גדול, חיבר אותו רב משה מקוצי זצ"ל, הוא היה בתקופת בעלי התוספות, לפני בערך קרוב ל-800 שנה. אומר הסמג, שכש...
סמוך לגאולה, אז יחזור הנבואה. בתחילת החזרה יהיה שאליהו הנביא תגלה לנו, כמו שכתוב על הגאולה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. זה פסוק בסוף ספר מלאכי. אומר הסמג, כיוון שאז הסתיימה הנבואה, מודיע להם מלאכי הנביא האחרון, מתי יזכו שוב פעם לראות נבואה? סמוך לבו יום השם הגדול והנורא של הגאולה, אז השם בר שלח לנו את אליהו הנביא. וכשהיה גאולה, אז כתוב שיהיה הרבה הרבה נביאים. כתוב בתנ"ך, בספר זכריה, שבזמן הגאולה יהיה ריבוי גדול של נביאים. כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. וכתוב בגמרא, על מה שכתוב איש משענתו בידו מרוב ימים, שהכוונה שהם יחיו מתים. כמו שכתוב על אלישה, שהוא שלח את גחזי עם המשענת להחיות מת, אז מה שכתוב, איש משענתו בידו מרוב ימים, זה בא לרמז שהם יחיו מתים. הצדיקים לעתיד לבוא, בזמן הגאולה, הרבה צדיקים יעשו תחיית המתים לנפטרים. על כל פנים נחזור בלי נדר לעניין של דברי האור החיים. אומר האור החיים, אז נדב ואביהו נפטרו על ידי דבקות נוראה, זה הדרגה למעלה מנבואה, הדרגה שאין אותה היום, שבמי שמגיע לכזו דרגה צריך להחליט או שהוא ממשיך עם זה או שהוא נפטר. אי אפשר להמשיך עם זה ולחיות, מבחינת כי לא יראני האדם וחי. אומר האור החיים, פירוש שנתקרבו לפני אור העליון בחיבת הקודש ובזה מתו. והוא סוד הנשיקה שבה מתים הצדיקים. יש כתוב בגמרא בבבא בתרא דף י"ז שהיו צדיקים, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו ועוד, שמתו במיטת נשיקה. זה הכוונה. מה זה מיטת נשיקה? שהשם יתברך מביא להם הערה כל כך גדולה שגוף לא יכול להחזיק כזאת הערה, ואז הנשמה עוזבת את הגוף. אבל אצל נדב ואביהו, הם הביאו את עצמם לדרגה הזאת. כשאברהם אבינו מת במיטת נשיקה, השם יתברך הביא אליו את האור הגדול הזה, ואז אברהם אבינו נפטר. אבל אצל נדב ואביהו, הם חיברו את עצמם אל האור הגדול הזה, ואז נפטרו. ואומר האור החיים, שהגם שהיו מרגישים במיטתם, לא נמנעו מקרוב לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות, עד כלות נפשותם מהם ואבן. אומר האור החיים, הם הרגישו שאם הם ממשיכים הם ימותו, הם העדיפו למות. למה? היה צריך להפריד פה משהו ממשהו. יש גוף ויש בתוכו נשמה. והנשמה מחיה את הגוף, היא לא רק נמצאת בתוך הגוף, היא מחיה את הגוף. אדם מת לא חזות כלום. אדם חי, הולך, רץ, זה אין ספור של דברים. מה מפעיל אותו? הנשמה. אומר האור החיים, על ידי שאדם מדביק את עצמו בהשם יתברך, נכנסת נשמה חדשה לתוך הנשמה הראשונה, והנשמה החדשה מפעילה את הנשמה הראשונה. כמו שהנשמה הראשונה מפעילה את הגוף, הנשמה החדשה מפעילה את הנשמה הראשונה. ואז האדם זוכה, אומר האור החיים, לעשות ניסים ונפלאות. כיוון שהנשמה החדשה הזאת היא באה ממקומות גבוהים מאוד, היא חיה לפי כללים הרבה יותר עליונים מאשר הכללים של העולם הזה, אז ברגע שהיא נכנסת אל האדם, אז האדם זוכה עם הזמן לניסים ונפלאות למעלה מהטבע. זה תוכן דברי האור החיים, כיוון שלא לכולם יש עכשיו הספר אור החיים פתוח לפניהם, אז לכן קיצרתי קצת בקריאת הלשון, אבל הסברנו את עיקרי תוכן הדברים. זה אומר האור החיים, על ידי שהאדם מדביק את עצמו בהשם יתברך, מכוון את ליבו להשם יתברך, להתדבק בהשם בכל כוחו, על ידי זה קורה משהו. מה זה המשהו הזה? באה נשמה חדשה מהשמיים ונכנסת לתוך הנשמה הראשונה שהיה לבן אדם. וכמו שהנשמה הראשונה היא המחיה את הגוף והיא המפעילה את הגוף, גם הנשמה החדשה, שהיא מחיה את הנשמה הראשונה, והיא מפעילה את הנשמה הראשונה.
וכשנתנו לנדב אביו את הברירה אחת מן השתיים, או להפריד את שתי הנשמות ביחד מהגוף ולהיפטר מהעולם, או להפריד את הנשמה החדשה מהישנה, הנשמה החדשה תחזור לשורשה בשמיים, והנשמה הישנה תישאר בתוך הגוף, אמרו נדב ואביהו לעצמם, לא. הם רוצים שלא להפריד בשום אופן את הנשמה החדשה מהישנה, ואם צריך בשביל זה למות, הם מוכנים, הם הסכימו למות, והם נפטרו. זה תוכן דברי אור החיים. אבל הוא מוסיף, שכשהאדם זוכה לדרגה הזאת, אז מותריו יהיו יתרי מלכים וכסאם. מה הכוונה? על ידי שהוא זוכה לדרגה הזאת, אז זוכה שנפעלים על ידו ניסים ונפלאות גדולים מאוד. למה? כי הנשמה החדשה שייכת למקומות גבוהים שהם למעלה מדרך הטבע. כל נשמה פועלת לפי שורשה. יש בני אדם בעולם הזה בלי, אפילו בלי הנשמה החדשה, יש אנשים ששורש נשמתם בא ממקום יותר גבוה, אז ההצלחות שלהם יותר גדולות. אז אם האדם זוכה לקבל את הנשמה החדשה הזאת, שהיא באה ממקום הרבה, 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 הרבה יותר גבוה, מאשר המקום שבא הנשמה הראשונה, אז ממילא ההתנהלות העניינים אצל האדם הזה הולכת בצורה אחרת, יותר גבוהה, פי כמה וכמה. ואומר האור החיים, שהדבקות העליונה הזאת שאנחנו מדברים עליה, אי אפשר להסביר את זה במילים. אתה יכול לנסות ללמד בן אדם איך עושים את זה, אבל אתה לא יכול להסביר לו מה זה. זה להרגיש את זה. זה אמיתי, לא שזה דמיוני. זה אמיתי, אבל אין מילים לדבר הזה. אין מילים לדבר הזה. אבל זה דבר אמיתי, מציאותי. לא רק איזה פסיכולוגיה שנדמה לו שהוא דבוק. לא, קורה משהו. בשעה שהוא מדביק את המחשבה בהשם ברך, באור רוחני מהשם ברך אל תוך נשמתו, וכמו שהנשמה היא המחיית הגוף, האור הזה החדש הוא המחיית את הנשמה. וכשאדם זוכה לזה, אומר החזון איש, זה התענוג הכי הכי גדול שיש בעולם. אין שום תענוג שמתקרב לזה. אז כמה שונא גדול היצר הרע שמנסה להכשיל את הבן אדם בעבירות. בא היצר אומר לבן אדם, תשמע איך אתה מוותר על תענוגי העולם הזה. לא, אבל לא, אנחנו צריכים להגיד ליצר הרע, לא, הפוך. התענוגים הכי גדולים בעולם על ידי מה הבאים? על ידי לימוד תורה, על ידי אהבת השם, על ידי הדבקות בהשם, על ידי הזהירות במצוות. כל הדברים האלו זה צינורות שמחברים אותנו להשם יתברך, ואנחנו יכולים על ידי זה לזכות לדרגות גבוהות מאוד, בין מבחינת החיבור להשם יתברך, ובין מבחינת לחיות למעלה מהטבע. זה יכול להתבטא בהרבה דברים. אחד הדברים שבזה בעיקר זה התבטא, הכוחות האל-טבעיים אצל גדולי ישראל, העוצמה התורנית למעלה מהטבע. בין מבחינת הידע, בין מבחינת העומק, ושאר הרבה הרבה חלקים שיש בתורה, שכל אחד יש לו את ההגדרה שלו. ואם האדם זה נראה לו שזה קשה לו, לא כדאי לוותר על זה, למצוא את העצות. כל אחד יש לו עד שהוא מוצא מה בדיוק מביא אותו לדבקות הזאת, שיעשה את זה. יש אחד שזה בא לו על ידי אמירת פרקי תהילים בשפיחת הנפש. בפרט יש פרקים בתהילים שמדברים יותר חזק על הדבקות. פרק מם ב' ופרק סמך ג', שתי הפרקים האלו, מם ב' וסמך ג', מדברים מאוד מאוד חזק על הדבקות. יש עוד הרבה פרקים, הבאתי לדוגמה את מם ב' וסמך ג', שם זה בצורה מאוד חריפה. יש מזמור קוף למתת בתהילים, ששם דוד המלך מדבר על על ההיכרות של הנשמה עם השם יתברך. יש מזמור קוף י"ט, זה המזמור הארוך ביותר בתהילים, הפרק הארוך ביותר גם בתנך אני חושב. יש בו 176 פסוקים, למה? כי פרק קוף י"ט מסודר לפי אותיות האלף בית. 8 פסוקים שכל אחד מהם מתחיל באות א', אחרי זה 8 פסוקים שכל אחד מתחיל באות ב', וכן על זה הדרך עד שין ות'. יש 22 אותיות א' בית, כפול 8, 176. והפרק הזה מלא בתפילות לזכות לקרבת השם. יש אדם שזוכה לזה על ידי ריבוי לימוד הגמרא, לימוד גמרא בעומק, במאמץ מוחי, יש אדם שזה זוכה לזה. יש אדם שזוכה לזה על ידי תפילת 18 בשפיכת הלב לשם יתברך. יש אדם שזוכה לזה על ידי תפילות פרטיות מהלב שלא מוציא תפילות לשם יתברך. כל אחד מה שעוזר לו לזה, יכול להבחן עם הזמן, לראות איפה, מה עובד, מה מפעיל את הכוח הזה אצלו, כי אצל כל אחד זה אחרת. אז להתגבר בדבר הזה.
אבל לא רק להתגבר בדבר הזה, לשמור את עצמו מדברים שמזיקים לדבר הזה. יש דברים שגם אם אדם זכה להערה האלוקית הגדולה הזאת, הוא עלול להפסיד אותו. עלול להפסיד את ההערה הזאת. אז צריך לשמור את עצמו. איזה דברים מפסידים את ההערה הזאת? יש כמה דברים. אחד מהחריפים בהם, איסור הכעס. אסור על פי התורה לכעוס. והכעס, אומר האריז"ל, יש לו כוח מיוחד לגנוב חלקים גדולים מהנשמה. אז לכן מי שזוכה לדברים האלו, אומר האריז"ל, ייזהר מאוד מאוד מן הכעס. דבר נוסף שמזיק מאוד מאוד אל הדבקות, אם חס וחלילה אדם הולך בדרכים של מתירנות, פריצות, כל מיני סוגים של פריצות, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, זה מאוד מאוד מקלקל אל הדבקות. הדבקות מאוד מאוד בנויה על חיים קדושים. כמה שיותר לקדש את עצמו. אני רוצה להדגיש, לא שזה בלתי אפשרי. יש בני אדם שלצערנו הגדול לא מצליחים לקדש את עצמם, אבל פה שם מוצאים את השעה, שעתיים, להשקיע את עצמם בדבקות. יש כאלה צוחקים עליהם, זה דברים סותרים זה את זה, אני לא צוחק על זה, ולא רק שלא, לא צוחק, אלא הפוך. אדרבה, מי שלא מצליח להתגבר על היצרים, יותר חשוב בשבילו להתאמץ בדבקות, שזה מה שייתן לו את הכוח להתנתק מהדברים הלא טובים. יש פסוק בספר איוב, כתוב, ברית קראתי לעיניי, קראתי מלשון לכרות ברית, ומה את בונן על בתולה. אני חוזר בלי נדר לשון הפסוק, ברית קראתי לעיניי, ומה את בונן על בתולה. מכלל כוונת הפסוק הזה, שהוא נותן איוב עצה, איך לזכות לשמירת העיניים. יש הרבה אנשים שרוצים לשמור את העיניים שלהם ולראות דברים לא טובים, אבל לא מצליחים. היצרה מפתה אותם דווקא להסתכל מה שלא טוב להסתכל. אז מה העצה, אומר איוב? מלבד השמירה שאדם מקבל על עצמו בחוזקה לשמור את עצמו מדברים לא טובים, להוסיף עוד משהו. שיהיה לבן אדם כמה שיותר חיבור חזק להשם יתברך, זה ברית קראתי לעיניי, ואז אומה את בונן תולה. לא, הוא לא צריך להסתכל על דברים, שבכלל לא מחפש את זה, זה לא מעניין אותו. מה הפירוש של הדברים? הקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה, שהנשמה יונקת שפע רוחני מכוחות עליונים. והנשמה יכולה לפנות בשני מסלולים. יש המסלול לקבל הערה רוחנית קדושה מאוד מהשם יתברך, ומהמלאכים הקדושים, בשליחות מהשם. המלאכים הם לא ישות שאנחנו עובדים אותה חס וחלילה. אנחנו עובדים את השם יתברך, את השפע שהוא שולח, לפעמים הוא שולח ישיר, לפעמים הוא שולח דרך מלאכים קדושים. אבל יש דרך חס וחלילה ללכת הפוך, לקבל את לינוק את הרוחניות מכוחות הטומאה. ואז זה אסון גדול, גם בשעת מעשה לפעמים זה נראה לבן אדם נחמד, משתלם, אבל זה מרסק את הנשמה. אז האדם כמה שיותר מדביק את עצמו בכל כוחו, בהשם יתברך בתורה הקדושה, אז יש לו את היניקה שהוא צריך בשלמות, אז הוא כבר לא צריך לחפש את זה בדברים חס וחלילה לא טובים. אז זה אמרנו, שני דברים שמזיקים אל העוצמה הרוחנית שנכנסת על המדעת וקרות. הכעס והפריצות. אבל יש עוד דבר שהוא כתוב בפרשת שבוע. יש הרבה דברים, אני לא את כולם נוכל פה לדבר, אני מדבר דברים אחדים. בפרשת שבוע, פרשת שמיני, כתוב על הכשרות של האוכל, שיש סוגי בעלי חיים שהתורה אסרה לאכול אותם, ויש סוגי בעלי חיים שהתורה מתירה לאכול אותם. אומר האריז"ל, אותם סוגים שהתורה אסרה לאכול אותם, למה התורה אסרה לאכול אותם? כי ברוחניות שלהם יש רוחניות טמאה. לא רק לבן אדם יש רוחניות, גם לבהמה יש רוחניות. והרוחניות של הבהמות, אז נגיד חזיר אסור לאכול, יש בו רוחניות טמאה. חמור אסור לאכול, יש בו רוחניות טמאה. ואם האדם אוכל את זה, זה מרסק את הנשמה שלו. לעומת זה, במאכלות המותרים, אז יש רוחניות קדושה. אם זה כבש, אם זה שור, אם זה עופות מסוגים שקשרים, אז יש רוחניות קדושה בהם. אבל אומר האריז"ל, עם כל זה, נכון שהרוחניות העצמית של הבהמות והחיות הטהורות זה רוחניות קדושה,
אבל לפעמים מאיזה סיבה שהיא מתלווה לזה רוחניות פגומה. אז לכן צריך למצוא עצה. מה העצה אומר? להיזהר בברכות הנהנין חזק. התורה מזהירה אותנו לא לאכול את המאכלות האסורות. למה? יש הרבה סיבות, לא רק הסיבה שאני אומר, אבל אחת הסיבות המרכזיות, כדי שזה לא ישחית את הנשמה. יש בבהמות והחיות הטמאות, בדגים, בשרצים הטמאים, יש רוחניות טמאה. אם האדם אוכל את זה, זה מקלקל את הרוחניות שלו. לעומת זאת, אם האדם נזהר בדברים האלו, אז הוא מחזק את הרוחניות שלו מאוד מאוד. מה להיזהר? שני דברים להיזהר. בראש ובראשונה, שכל האוכל שאוכלים יהיה כשר למהדרין ולמהדרין. לחפש תמיד ההכשרים הכי טובים. אבל הדבר השני, כמה שיותר להיזהר בברכות הנהנין. דיינו, הברכה שמברכים לפני האוכל והברכה שמברכים אחרי האוכל, זה מקדש את הרוחניות שבאוכל, ואז זה לא רק שלא מזיק לבן אדם, אלא אפילו מקדם אותו, נכון? לא צריך להרבות, שלא יובן מדבריי, שבן אדם יחפש לאכול הרבה, להתקדש. הפוך, תעניות מקדשות את הנשמה. אני לא אומר לאנשים לצום מעבר מה שהתורה מחייבת, רק מה שהתורה מחייבת, אבל בכל אופן, שלא ילמדו מדברנו על, לטובת ריבוי האכילה. למה אני אומר את זה? אמר לי פעם אחד ששמע דברים מהעניין מלו בדרשות, והבין את זה לא נכון, והלך התחיל לאכול הרבה, והידרדר מזה רוחנית. אבל כל פנים נקרא בלי נדר את לשון הרב חיים ויטל זצ"ל, תלמיד הארי זצ"ל, מה הוא כותב בשם רבו. הוא אומר, גם אמר לי מורי זל, אומר רב חיים ויטל זצ"ל, רבו הארי זצ"ל, הארי זצ"ל היה חי לפני כ-450 שנה בעיר צפת בצפון, והוא היה גדול המקובלים ובעלי רוח הקודש של כל הדורות האחרונים. אז הוא אומר, גם אמר לי מורי זל, כי עיקר השגת האדם אל רוח הקודש תלויה על ידי כוונת האדם וזהירותו בכל ברכת הנהנין. לפי שעל ידם, על ידי הברכות, מתבטל כוח אותם הקליפות הנאחזות במאכלים החומריים ומדבקים באדם האוכל אותם. ועל ידי הברכות שעליהם הנאמרות בכוונה, הוא מסיר מהם הקליפות מהם, הוא מזכך החומר שלו ונעשה זך ומוכן לקבל קדושה. והזהירני האריזל מאוד בזה. אז מה אומר הזהיר אותו האריזל? כשאדם אוכל, חלק מהאוכל נכנס בבן אדם, זאת אומרת חלק מהאוכל נשאר בבן אדם, והחלק הזה יש בו רוחניות, והרוחניות הזאת משפיעה על הבן אדם. אז אם האדם מזלזל בברכות הנהנין, מברך אותם בלי כוונה, או חס וחלילה יותר גרוע, לא מברך בכלל את הברכות האלו, אז אין מה שיתקן את הפגמים ברוחניות שיש באוכל. אבל כשאדם, כשמברך, מקפיד כל ברכה שלפני האוכל, לברך בכוונה רבה, כל ברכה שאחרי האוכל, לברך בכוונה רבה, בפרט ברכת המזון, שבהרבה מהמקרים דאורייתא, אם הוא אכל כדי שבע, אז הוא חייב לדאורייתא ברכת מזון, אז צריך להתאמץ, לכוון היטב היטב. והכוונה הזאת, כמו שאומר הארי זל, היא מקדשת את האוכל. וכמו שהוא אומר, שהוא נעשה, האדם מוכן מאוד לקבל קדושה. השם יעזור, שנזכה כולנו, כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה. השם יעזור, נזכה כולנו, לבניין בית המקדש ברבי אמנו אמן, לביאת משיח צדקנו ברבי אמנו אמן.